באופן עקרוני כן, זה מאוד קשה, אבל אפשר לתקן, יש תיקונים שהצליחו, מעולה, יש תיקונים שפחות מצליחים, תחתית זה בעייתי כי זה מקום שדוחים עליו ומכיוון שהפלסטיק רך אז הוא שוקע, ואז התיקון גם שוקע, זה... אם זה מורכב, לא, דווקא פלטת ברזל לשים כדי למנוע את הגמישות של הפח, של האקרילי. אז שמים מעליו, שמים פלטה קשה, ואז אתה מונע את הגמישות, שפכטלים, צביעה, אפוקסי, והרבה מקרים צריכתי לתקן.